ולא איתכם. לבדכם, אני קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת. כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוקינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. איך אפשר לכרות ברית עם מי שלא נמצא עמנו היום? עם העבר ועם העתיד? הרי הם לא פה. כמובן, ריבונו של עולם גם יכול לכרות ברית עם העתיד. אבל איך הוא כורת ברית עם העבר? תשובה. אנחנו רגילים להסתכל על עבר, הווה ועתיד כדברים נפרדים. העבר, עין, העתיד, עדיין, והווה כהרף עין, פתגם ידוע. ואכן, כך הוא. בהרבה דברים שהזמן הוא נקודתי, הוא אוסף של רגעים, וכל רגע הוא בשביל עצמו. כך סברו פילוסופים, וככה מצטט הרמב״ם ומורה נבוכים, והוא אפילו מגדיר אטום של זמן, שזה הזמן לעבור את המרחק המזערי במהירות המרבית. זה אטום של זמן. הזמן עוד אטום, עוד אטום, עוד אטום. זה מדעי, מדע ישן. עכשיו אנחנו יודעים שהזמן הוא רצף, הזמן הפיזיקלי. אבל פה אנחנו לא מדברים על הזמן הפיזיקלי. אנחנו מדברים על הזמן הרוחני, המוסרי. ואנחנו אומרים, הם כרוכים יחד. אנחנו לא דנים בכל העולם. אנחנו לא דנים בכל העמים. אנחנו דנים בעם ישראל. עם ישראל הוא חי. אותו עם. עבר, הווה, עתיד. זה אותו עם. היחידים לא. אדם חי היום, עוד 100 שנה, 200, הוא בקבר. וגם העבר. עבר. זה לגבי הפרט. כל פרט תופס חטיבה מסוימת בזמן. אבל הכלל הוא מעל הזמן. עם ישראל הוא בבת אחת עבר, הווה ועתיד. מה שקורה עכשיו, מה שקרה ומה שיקרה. קשה להבין את זה, אבל גם קשה להבין מה זה זמן. אמר פילוסוף אחד, זמן? ודאי אני יודע מה זה זמן. עד שמבקשים ממנו להגדיר.
מבקשים ממני להגדיר. אני לא יודע להגדיר מה זה זמן. זה... איזה מר, זה... מסטיק. כן, איפה אני מסטיק? מסטיק קשר, כמובן, כן, מסטיק. קשה מאוד להגדיר זמן. ואנחנו אומרים שעם ישראל הוא לא מתחלף, הוא לא משתנה. האם האנגלים של היום זה האנגלים מלפני 1,000 שנה? מה פתאום? נמחקו, הלכו, נעלמו. ועם ישראל זה אותו עם. אתה חי היום יציאת מצרים. חייב כל אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. ממצרים גלתנו. אתה יוצא ממצרים. אתה חי היום עם המדינה. אתה חי ימות המשיח. ואתה חי בניין בית המקדש. איך? בגלל שהפרט הוא חלק מן הכלל בעם ישראל. ולכן הוא מעבר למסגרת הזמן. אתה חי את הבנים שלך. זה לא שהם יוולדו. הם פה. הם בתוך הרע. כי הם באומה. עמים אחרים הם לא כל כך עמים. מה שמאגד אותם זה אינטרסים כלכליים, ביטחוניים, אחיזה בארץ, באדמה, מהווה להם אידיאלים, מרחף באוויר. כתוב על זה הרבה בספר אורות. כל קשר בין הפילוסופים הגדולים שהיו בגרמניה, כמו קאנט, ובין הנאצים, מקרי בהחלט. הוא היה אדם ישר, מוסרי, לפלי, והם היו מפלצות. אז מה עם הפילוסוף קאנט? זה בארון. איך כתוב בספר אורות? מדינות אחרות הן חברת אחריות גדולה. חברת ביטוח. האם מותר חברת ביטוח על פי הלכה? כן. מותרים החמרים להסכים ביניהם שמי שיובד לו חמיה ימות לו חמורו, כולם ישלמו לו חמור. מותרים הספנים לתנות שמי שתתבע ספינתו, כולם משלמים. מותר. אבל זה לא נשמה, זה לא קדושה, זה חברת ביטוח. זה מותר. העמים הם חברת ביטוח. הפרט תורם משהו, וכל הכלל מגן עליו. מאוד כדאי. אבל עם ישראל, זה לא חברת ביטוח. זה לא חברת ביטוח כלכלית. הקמת המדינה, הרווחנו כסף? לא, יהודים הפסידו. והתהלכו מגול יום מהמלאכה מהמאחר, ואותם מתים מספר, ויחים וגרים בה. זה לא הקשר עם האדמה שעשה אותנו עם. יצא מצרים ובאנו לארץ ישראל, ואף פעם לא היינו שם, לא ידענו מה זה, מאיפה זה צץ.
אבל אברהם, יצחק ויעקב היו מעט. ואותם מתי מספר כמעט וגרים בה. לא בגלל הקשר לארץ ישראל עלינו לארץ, אלא בגלל שעלינו לארץ על פי פקודה אלוקית, נשמתית, התחזק הקשר עם הארץ הזאת. וגם התנועה הציונית, אנשים עלו לארץ בגלל הקשר הממשי, הכלכלי, ודאי שלא. לא ידעו איך זה נראה. רבי נחמן עולה לארץ, הוא חשב שהאדמה לבנה מתאים לארץ הקודש, שהאדמה לבנה. הוא כותב, לא, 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 היא חומה. מוזר. האתיופים עלו לארץ, הגיעו לארץ, אמרו, איפה בית המקדש? חרב. מה? מתי? 2000 שנה. לא ידענו. ופרצו בבכי שאפשר לתאר. לא ידעו מהחיים שלהם מה קורה פה. אז עם ישראל, אין הבדל עבר, הווה, עתיד. זה רצף אחד. זה לא אלבום תמונות. זה סרט. זה זז, זה נע. אתה יכול לקחת את הסרט, תמונה, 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 תמונה. אבל הסרט זה משהו אחר. זה זז. אפשר לקרוא לזה בשמות שונים. אפשר לקרוא לזה הסגולה הישראלית. אפשר לקרוא לזה הטבע הישראלי. אפשר לקרוא לזה הברית. פה זה נקרא ברית. טבע זה מילה מודרנית. במובן של nature, טבע, אריסטו, מילה מודרנית. יש המילה טבע אצל חז"ל, מטבע, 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 טבע. אפשר לקרוא לזה נשמה, נשמת האומה. אפשר לקרוא לזה בנים אתם לשם אלוקיכם. אפשר לקרוא לזה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. אנחנו העם שהשם אחד. כל גדולי עולם קראו לזה בשמות שונים לפי המציאות. הסגולה כתוב, הייתם לי סגולה מכל העמים. סגולה זה כוח קדוש, פנימי, שמונח בטבע ברצון השם. שאי אפשר לשנות אותו. והטבע הזה הוא זורם לנצח בתוך האומה. בין שהאומה חוטאת ולא חוטאת, הממשלה זו וממשלה אחרת. סגולה זה דבר עצמי. עשיתי לי סגולות מלכים, אומר שלמה המלך. מה זה סגולות מלכים? זה חפץ יקר, בעל ערך עצמי, לא שימושי, לא מזלג, מיקסר, משהו, לא. איזה תמונה יפה, איזה וילון יפה, איזה, לא יודע מה, חפץ יפה. זה סגולה. סגולות מלאכים. הייתי עשיר מאוד, הייתי סגולות מלאכים. חפצים לא שימושיים. הערך שלהם בעצמם. בבא קמא, בבא קמא. מי שפוגע בילד, צריך לשלם. צריך ריפוי, בושת, אוהב גם. טוב, ריפוי לא צריך, ההורים שלי. טוב. אבל צריך, בושת, גם, צריך לשלם לו. איך תשלם לו? תיתן לו כסף. ההורים השתמשו בכסף, הם צריכים את הכסף.
קונה לו סגולה, שזה חפץ לא שימושי. תמונה יפה. אז זה נשאר. אז כי הוא גדול, הוא יוכל לקחת. איזה סגולה אתה מציע, אומרת הגמרא? ספר תורה. זה לא שמשתמשים וזה מתקלה. זה הסגולה הישראלית. ספר התורה. הסגולה זה לא דבר שימושי. אפשר להשתמש, אבל זה לא ערך עצמי. גם ארץ ישראל היא סגולה. ארץ ישראל אינה קניין חיצוני לאומה, אמצעי קיום פיזי או רוחני. העמוד הראשון מספר אורות. זה דבר חבוק בסגולה הנשמתית של האומה. אחד סיפר בפני כולם. זה בורחה. אז זה מותר לספר. בן יגאל. הייתי בחור חילוני לגמרי. נמאס לי מן הארץ הזאת. אלך למקום מוצלח, לגרמניה. ללמוד שם סרטים. אמרו לי חברים, למה גרמניה? למה גרמניה? כי זה המקום הכי טוב. אמרו לי חברים, דלך תדבר עם הרב קוק. הרב מי? קוק. מי זה? אחד עם זקן. טוב, מה אכפת לו לדבר עם איש זקן? אמר לו שנמאס לו פה, אין מה להתקדם פה, גרמניה. אמר לו, ואי אפשר מקום אחר, אי אפשר. אמר לו, טוב, הרב סיודה שאין עם מי לדבר. שם ידו על ידו החמה ואמר לו, ארץ ישראל אינה קניין חיצוני לאומה. ארץ ישראל חבוקה בסגולת האומה הישראלית. הוא לא הבין אף מילה, וזה לגבי כל המילים האלה. תודה רבה, שלום, הלך לגרמניה. הלכתי לגרמניה, הרפתקאות. יום אחד ישבתי מסומם לגמרי, וזה גן ציבורי בשטוטגרט. פתאום אני מרגיש יד חמה על ידי. ואני שומע, ארץ ישראל אינה קניין חיצוני לאומה, ארץ ישראל חבוקה. קיפלתי את כל הציוד שלי, חזרתי לארץ, חזרתי בתשובה, הלכתי ללמוד בישיבת מרכזרה. סיפורי צדיקים, סיפורי מרכזרה. ככה הוא סיפר לכולם. אז האומה יש לה סגולה. אפשר לקרוא לזה טבע. טבע זה דבר שלא משתנה. אם הוא משתנה, זה לא טבע. אפשר לקרוא לזה ברית. לולי בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא זמתי. חוקי הטבע זה ברית. למה כתבת 2 ו-2 זה 5? תראה, בחיים הדברים לא יציבים. לא, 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 לא. זה יציב. תיזהר, זה ייפול. למה זה ייפול? חוק הכבידה. מדע זה לא הכל בחיים. אני אומר לך, זה ייפול. חוק הכבידה זה יכול להיות נס, אבל זה ברית, חבותה. אפשר לקרוא לזה נשמה, נשמת האומה. האומה לובשת צורה, פושטת צורה, אבל זה אותה נשמה. הנשמה היא נצחית, כמו הילד שיש לו נשמה. אפילו בבטן יש לו נשמה. ואותה נשמה הולכת איתו בכל אורך הדרך. לכן הוא אותו בן אדם. במוזיאון. זו הגולגולת של נפוליאון בגיל 7, זו הגולגולת של נפוליאון בגיל 50. זה שטויות. אבל
נשמה, זה אותה נשמה. אתה עם אותה נשמה בגיל 0, או בגיל 70 או 100. וגם האומה, זה אותה נשמה. ונשמת הפרט, אני, אתה הוא, היא ניצוץ של נשמת הכלל. כמו אש ענקית, שלהבת קטנה. שלהבת כחולה, אדומה, ירוקה, גדולה, קטנה. חלק מהאש הגדולה. אז זה אותה נשמה. אז זה אותו עם. לובש צורה, פושט צורה, עושה דברים שונים. זה המושג של כלל, שקשה להבין. מהר"ן, עובד, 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 קשה להסביר. רמב"ם מורה נבוכים, לא מתאמץ להסביר. למה? כי הוא מדבר על חסידי אריסטו. ואריסטו לא חשב שיש כלל. הכלל זה אוסף של פרטים. העם היווני, חצב שלום. אין דבר כזה כלל. כלל. זה כלל. יש פרט, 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 אוסף כל הפרטים. אמר סוקרטס. אבל אפלטון חלק עליו. תלמידו. יש כלל. הוא מסביר. אפלטון. דיון בין רבו סוקרטס והתלמיד אנטוסטנס. אומר סוקרטס לאנטוסטנס. תגדיר לי סוס. סוס? לא אגדיר סוס כי הוא חום. יש גם סוס לבן וסוס שחור. יפה. לא אגדיר סוס שיש לו 4 רגליים. כי יכול להיות תאונה. יש לו 3 רגליים ועדיין סוס. יפה מאוד. לא אגדיר סוס בגודל. יש סוס קטן שיק, פוני. יש סוס גדול. יש כוח. לא אגדיר סוס בצורה הידועה הזאת, כי גם פסל יש לו בדיוק את הצורה, פסל של סוס. נפלא. מנסה, מנסה, אומר, אני לא מצליח להגדיר סוס. אומר לו סוקרטס, מה שמגדיר את הסוס זה הסוסיות. אומר לתלמיד, אתה אומר שטויות. סוסיות. מדבר כמו מרכז הרב, סוסיות. סוס, אני רואה. סוסיות, אני לא רואה. אתה יודע למה אתה רואה סוס ולא סוסיות? כי אתה בעצמך מסתכל כמו סוס. הסוס. סוס הולך וסוס בא. והסוסיות. המהות הסוסית לעולם עומדת. ככה לגבי הסוס, ככה לגבי עמים לפי אפלטון. לכן לא להתבלבל. מה שהרמב״ם אומר במורה נבוכים, שהכלל אין לו מציאות, זה מילים, אלא הכלל הוא אוסף של פרטים. זה לא מה שהוא חושב. זה, איך קוראים לזה? לדידך. צריך לדבר מה שאנשים מבינים. אבל במקומות אחרים, הוא מדבר ברוח אחרת. סתירה ברמב״ם. סתירה ברמב״ם. זה לא סתירה ברמב״ם. תלוי אל מי הרמב״ם מדבר. איפה שהרמב״ם מדבר, בכלל ישראל, באיגרת תימן. אומרים באוניברסיטה, נו ודאי. מורה נבוכים, הוא כתב בשביל אנשים אינטליגנטי.
יראה תימן בשביל תימנים פרימיטיביים. לכן הוא אומר להם שיש כלל ישראל, לך, לך, לך. זה השטויות שלך. יראה תימן, זה אמת עליונה. ומורה נבוכים, זה בשביל אנשים, צריך לזה לדבר מה שהם מבינים. זה תלוי. אפשר לקבל הרמב״ם, הלכות, עבודה זרה. כי אומרים גם, ספר הכוזרי, סגולה ישראלית. הרמב״ם, אין לו סגולה ישראלית, לא. הוא איבד את החומש שלו בטיול בכיתה י"ב. ספר המדע. הלכות עבודה זרה. הלכות עבודה זרה. אברהם אבינו לימד, יצחק אבינו, בסוף פרק א' לימד, יעקב אבינו לימד, והיה הדבר הולך ומתגבר בבני יעקב ובנלווים עליהם, ונעשית בעולם אומה, אומה, שיודעת את השם. וכמעט קט היה, והעיקר ששתל אברהם נעקר וחוזרים בני יעקב לטעות העמים ותעייתם, ומאהבת השם אותנו, ומשומרו את השבוע על אברהם אבינו, עשה משה רבינו, נעשתה אומה. טוב, זה בשביל פרימיטיבים, זה ספר בשביל שומרי הלכה. זה כמעט פרימיטיבי, אפילו יותר מתימנים. אם כן, אפשר לקרוא לזה נשמה. אפשר לקרוא לזה בנים אתם לשם. זה תכונת הנפש. כלל ישראל. ויחן איש, ויחן כנגד ההר, כאיש אחד בלבך. שכחנו את זה לאורך הגלות. עכשיו אנחנו הולכים ולומדים מחדש. כי בגלות באמת המפוזר ומפורט בעניין. היה אחד, שכחתי שמו, יהודי צרפתי, שייסד את קיח. איך קראו לו? קיח. אליאנס, אחד צרפתי, יהודי. מה זה קיח? הכוונה סולידריות. כל יהודי על פני כדור הארץ, שהוא במצוקה, כל היהודים מתגייסים לעזור. יש עלילת דם בדמשק, כולם נקראים לדגל, נציל. יפה מאוד, אבל זה עוד לא כלל. אני יהודי בניו יורק, אתה יהודי בדמשק, אני עוזר לך. יפה מאוד, נכון, תודה רבה. אבל זה לא כלל. כלל. זה מציאות שלמה. יום אחד, מישהו נתן לי עיתון לקרוא, ראיינו, קצין, נלחמת, יום הכיפורים. קראו לי למילואים, איזה מעצבן, אני יושב על החבילה שלי, נותנים לי מדים, אני מרגיש שאני נעשה כללי. וכל סובב שמן עובר, אני פחות פרטי, אני כללי, אני כללי, אני כלל ישראל, אני כללי. אמרו לי, תראה מה הוא כותב, מה הוא אומר. אמרו לי, מה, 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 כתוב בספר אות.
אבל יבל הוא לא קרא ספר אורות, הוא חילוני. הוא ספר אורות. נכון, הוא ספר אורות. נעשה כללי. אם אתה לא כללי, אתה לא יכול להקים מדינה. אתה לא יכול להקים צבא. אז מה? אז מה, אני מחוק? לא. אתה חלק מן הכלל. אתה פרט מתוך הכלל. לא פרט בודד. אתה לא ריינג'ר בודד בקולורדו. אתה חלק מצהל. פרט מתוך הכלל. כלל ופרט. פרט וכלל. כלל ופרט וכלל. פרט וכלל ופרט. כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. כלל שצר לפרט, פרט שצר לכלל. אז קודם כל, סולידריות. כלל. עכשיו, בכלל הזה יש כל מיני יהודים. יש יהודים דתיים, יש לא דתיים. יש צדיקים ולא צדיקים, ימנים וזמנים ודויים ודויים ודויים. לא משנה. הוא שייך לכלל. אבל פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם השם אלוקינו, ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. הוא הולך בדרך אחרת. נורא עבירה, רגע. והיה בשומו את דברי העלה הזאת. כללה. והתברך בלבבו למור. שלום יהיה לי. איך? איזה דברי עלה? פרשת כי תבוא. איזה עלה נורא ואיומה. לא. שלום יהיה לי. כי בשרירות לי בלך. למען שפות הרבה את עצמי. אני עושה מה שאני רוצה. איזה אהבה מינה יש לו. הוא טועה. לא יבא השם סלוח לו, כי אז ישן נף השם וקינתו באיש ההוא. אבל איך יש לו אהבה מינה כזאת? כי את אשר ישנו פה עמנו, הוא עומד לפני היום. ואת אשר ישנו פה עמנו. אני שייך לכלל ישראל. אני תחת המטריה. בתוך עמי אנוכי יושבת. אני מוגן על ידי שייכותו לכלל ישראל. אני יכול לעשות מה שאני רוצה. אתה טועה. כי יש כלל ויש פרט. פרט הוא כלל, כלל הוא פרט, פרט הוא כלל. הכלל זה נשמתו. נשמתו היא חלק מהכלל. הפרט זה המעשים שלו. מעשים טובים, מעשים לא טובים. הכלל זה עצמיותו. הפרט זה פעולותיו. הכלל, אחדות, וירחון, וירחון נגד ההר, כאיש אחד. הפרט, בשבילי נברא העולם. הכהן הגדול, הוא הכלל, כל יוד בית שבטים. שלא יאמר אדם, אני מוגן, אני שייך לכלל, לא יקרה לי כלום. יש לי ביטוח לאומי, ביטוח נשמתי. לא. אתה תדין דין וחשבון. זה לא מרשה לך. זה מה שהוא מתברך.
האדם הזה. אנחנו עם ישראל. מותר לנו לעשות הכל. לא נכון. אז יש כלל ופרט. וישב, איש תחת גפנו, ואיש תחת תאנתו. כל ימי שלמה. וגם מים חיטה, וסורה, ורימון, וזית שמן, ודבש. תשובה. גפן זה כלל, תאנה זה פרט. תאנה, מסרת ביקורים. יורד אדם לשדהו, ומזהה תאנה שביקרה. כל עץ התאנים בוסר, והתאנה הזאת מוכנה. מהלך אינדיבידואלי. כל תאנה בשביל עצמה. תאנה שביקרה, אבל גפן, כל הענבים פחות או יותר מוכנים יחד. אתה יכול לקחת קומביין, מוריד. וגם יין, שותים יחד. לא שותים לבד בפינה יין. כל הענבים היין, שותים יחד. זה מחלוקת בין הרופאים הצרפתים והרופאים האמריקאים. הצרפתים הם אוכלים זבל מהבוקר עד הערב. והם לא חולים כל כך. הם אומרים זה בזכות היין. כי הצרפתים כל היום בלי סוף שותים יין. ברחוב כל 4 מטר יש כזה קטנשיק, שותים יין, שותים יין, שותים יין. יושבים, מדברים, מתווכחים בשעות, שותים יין. זה בזכות היין. אומרים הרופאים האמריקאים, stupid Frenchman. זה לא בגלל היין. זה בגלל היחד. היחד מרפא. אם היינו שותים, אם הייתם שותים מים יחד, היה אותה תוצאה. והרופאים הצרפתים אומרים, stupid Americans. אמריקן stupid. מה? זה היה היין. פסק, הלכה כאמריקאים ומנהג כצרפתי. שותים יחד. אז במי שלמה, שלמות הכלל, שלמות הפרט. שמלותיכם לא בלו מעליכם ונעליך לא בלת מעליך. שמלות, נעל. פשוט. שמלה זה כלל. משאיל אחד לשני, סוודר וחולצה ומכנסיים וזה מעבירים. נעליים לא. כי אחד יש לו רגל עקומה ככה, אחד ככה, אחד ככה, אחד ככה. נעל זה פרטי. בבוקר. עוזר ישראל בגבורה, שעשה לי כל צורכי נעליי. פרטי. אדם מת, עגונה, אי אפשר לזהות את פניו, בגדיו. לא, לא, זה לא הוכחה. אולי העביר בגדים. נעליו, זה הוכחה. פעם בצהל, דיסקית, בנעל. זה אישי. אחד הוא צריך נעליים כאלה, יש לו כאב גב, נעליים אין לו כאב גב. פעם בקנדה, תערוכה, 300,000 אנשים, אישה חרדית נכנסה לשירותים, אמרה לה, ילדה חכי לי. יצאה מהשירותים, הילדה נעלמה. לא התבלבלה, מיד הודיעה למשטרה, המשטרה סגרה את התערוכה והתחילה לסרוק 300,000 אנשים. בסוף מצאו את הילדה. החליפו לה בגדים, סיממו אותה, צבעו לה את הפנים, גנבו אותה לעשות סרטי תועבה, וזיהו אותה
על ידי הנעליים. לא חשבו על זה. לא למדו גמרא. הם גנבים, הם לא... אין להם זמן ללמוד גמרא. כלל הוא פרט. אז הפרט הוא חלק מן הכלל. אבל יש לו אחריות. אפשר לקבל שיחות הרב ציודה, כרך דברים. יש? אתה צריך להיות באיזשהו מקום. לא, זה הקטן, לא, אני לא יודע למצוא בקטן. גדול. הוא מדבר על זה בלי סוף, יש אפילו ספר שלם. על סגולת ישראל. ניצבים וילך סדרה א' 3, עמוד 426. בפרשתנו מופיע שכלול וסיום עניין הברית. ומהי הברית? ריבונו של עולם קראת ברית איתנו. לא מוזכר בשום מקום שאנו קראתנו ברית עם ריבונו של עולם. או שאברהם אבינו ומשה רבינו קרתו ברית עם ריבונו של עולם. ברית זו יצירה. עם זו יצרתי לי. זכינו וכך נוצרנו. כך היא העובדה. אם נרצה ואם לא נרצה. כשם שהתורה מן השמיים, כך ישראל הוא מן השמיים. הכל ממנו, מהשם, ולא ממנו, מאיתנו. זאת בחירה אלוקית ויצירה אלוקית על כוחנו. וכל אדם ישראל שייך לכלל ישראל. קדושת כלל ישראל היא שורש של כל הפרטים מישראל, וכל פרט נמצא את הנקודה הכלל ישראלית הזאת. כי דיבר רבי צדוק שהשכינה שוכנת בלב כל אחד מישראל. לכלל אין בחירה, רק לפרט יש בחירה. כמו כן, במציאות האנושית, לכל אדם יש בחירה חופשית. אבל כל אדם שייך לאנושות, ובזה אין בחירה. כך הוא תמיד בכל המציאות. שני דברים האלה מופיעים יחד. מצד אחד, היסוד הנצחי, הכללי, הציבורי, ומצד שני, האדם הפרטי, אשר יש לו בחירה חופשית. המציאות הכללית, היסודית, מתגלה בפרט על ידי הבחירה. הכלל האבסולוטי הציבורי נמשך אל כל אדם מישראל. ואפילו אם הוא חוטא, זהו אחד מהדברים הגדולים והיותר אמיתיים, וגם היותר מסוכנים. מה שיותר גדול, יותר מסוכן. יש סכנה בסודות התורה. וכו'. מה הסכנה? איש פורה ראש ולענה. הוא מסביר מה שאמרנו, אבל בסדרה ב', פסקה 6, עמוד 452. כל זה מבטא את אותו עניין במילים שונות. את עצם השייכות לכלל ישראל, לבית ישראל, לארץ ישראל, אין לשנות. אשר בחר בנו מכל העמים, את זה אין לשנות. נצר ישראל לא איש יקרב ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם, לא איש אל ויחזב, הוא בן אדם ויתנחם. עם זו יצרתי לי, יצירה מיסוד עולם. כמו שתשובה קדמה לעולם, כך ישראל קדמו לעולם. יוצא מבירור המסכתה הזאת שבקדושה, שעמך כולם צדיקים, כי הגוף הלאומי מקיף את כל קדושי הקדושים וכל ראשי הרשעים שבישראל. מצד הפרטי יכולים להיות כל מיני חשבונות, אבל יש גם צד כללי של שייכות לבית ישראל. ועובדה זאת אינה בטלה לעולם, על אף כל הקלקולים. היסוד הנצחי הזה הוא יסוד האמונה. היסוד הזה של ההגנה הכללית של נצח ישראל הוא אמת למיטה שאינה ניתנת להשתנות. לכן כל התוכחות וכל הדברים הנוראים והאיומים שבפרשת בחוקותיי מסתיימים לא מאסתים ולא גאלתים לכלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהיהם וזכרתי להם ברית ראשונים. עניין זה חוזר בפרשתנו בצורה ברורה ומפורטת. ושב השם אלוקי את שבותך, תשובה וגאולה. ואחרית הימים יתגלה נץ ישראל בכל תוקף,
במובן היישובי והחקלאי, המדיני והממלכתי, הרוחני והתורני, דרך כל מיני סיבוכים, במהלך הדורות של 2,000 תאו, 2,000 תורה, 2,000 ימות המשיח, תתגלה העובדה הזאת של נצח ישראל המקיפה את כל היחידים של עם ישראל. באופן שטחי, יסוד זה לא כל כך מובן, אבל הוא אמת עמוקה ביותר, הנסתרות לשם אלוקינו, ונגלות לנו לבנינו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת. יש כאן בירור חשבונות מאלף ויסודי. עם זו יצרתי לי, הוא יסוד אלוקי מוחלט השייך לנסתרות הווייתנו ונשמתנו, הנסתרות לשם אלוקינו. ויחד עם זה, הנגלות לנו ולבנינו עד עולם, לעשות את כל דברי התורה הזאת. האחריות לעשות מוטלת על היחידים. רש"י מזכיר זאת בפירושו על הפסוק הזה. אין אני מניש אתכם על הנסתרות שהם לשם אלוקינו, אבל הנגלות לנו ולבנינו לבאר הרע מקרבנו. המקור הוא בגמרא שבועות וסנהדרין, שם מופיע מאמר חז"ל המפורסם. כל ישראל ערבים זה בזה. מצד אחד כל היחידים מוגנים על ידי נצח ישראל, ופרוס עלינו סוכת שלומך. באופן כללי ויסודי זה אמת ונכון. יחד עם זה יש חילוק בין צדיק לרשע. בסדר העולם של שופט כל הארץ, הדין והחשבון האישי פרטי אינו מתבטל. נפגשים גם בדברים שהם ברומו של עולם ומאוד מסוכנים. לעולם הדברים הגדולים יותר, אמיתיים יותר, לאמיתה של תורה, הם מסוכנים יותר. בפרשתנו מופיע בירור החשבון של יחס הפרט לכלל. שייכות הפרט לכלל ישראל היא אמת מוחלטת. אין מה לדבר. כל אחד מאיתנו, אפילו מקולקל ביותר, שייך ליצירת נשמת ישראל. כלל ישראל, נצר ישראל. נכון ואמת. אבל אנחנו נמצאים בגוף, בעולם הזה, בעולם עשייה, ומתוך כך נוצר מצב ששייכותנו לכלל ישראל חייבת להתפרט ולהתברר במהלך החיים והעשייה שלנו. אתם ניצבים היום, כולכם, לפני השם אלוקיכם, כולכם, מלילה לילה, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטחיכם, עד למטה למטה, חוטב עציך ושואב ממך. כולם כלולים ברית השם, לא עברך בברית השם אלוקיך. אבל יש צורך בהם פקוחה. כל זה במובן הכלל ישראלי. לעומת זה, באופן אישי פרטי, אנו נמצאים בעולם הזה. נכון שיש הגנה על הרשעים והפיקורסים שבישראל, ממקור הכלל. אבל עניינו של הכלל הוא להתגלות בפרטים, בעובדה הממשית, בחיינו, בעולם הזה. אנחנו מושרשים ודבקים בכלל, בכלל הגדול והקדוש האלוקי, עניינו שיתגלה בפרטים. כשהיחיד מעכב התגלות זו, עליו לתת דין וחשבון. מאחרית הימים מופיעים בעם ישראל מצבים של ריבוי, רישות ושחיתות, כל מיני קלקולים, ואין צורך לפרט. יכול הרשע לטעון. אני מובטח בביטוח הלאומי, המוסרי והרוחני, הכלל ישראלי. החסד אברהם אומר שכל הישייך, כל השייך לכלל ישראל וארץ ישראל הוא צדיק. אני יכול לעשות כל מיני שחיתויות ורישויות. בטוח אני בנצח ישראל, שלום יהיה לי ובשרירות לי בלך. אז זה בא פרשתנו, בא בפרשתנו בירור חשבון יסודי של יחס הפרטים לכלל. נכון שהמקור הוא האמת השמימית והנצרית שלם זו יצרתי לי. אבל היצירה הזאת, השמימיות הזאת, ההכרחיות הזאת, הטבעיות הזאת, כל עניינם להתגלות בעולם האנושי החברותי, העניין שלנו קידוש השם בתחתיות ארץ. נכון שאתה שייך לכלל ישראל. ברוך השם, אשרינו שלא יצאת מכלל ישראל. אבל יש לברר היטב מה המובן האמיתי והשלם של שייכות זו כנגד האפשרות של הידרדרות על סמך ההגנה של הביטוח הלאומי בבירור החשבונות של היום. נכון, אתה שייך לכלל ישראל ויש לך ביטוח לאומי של אתם ניצבים היום כולכם לפני השם, אבל על חשבון זה תהיה שפל ונבזה? מרושע וטמא? ברור שכלל ישראל כולל כל פרטיו, כל 60 ריבו, מקדושי קדושים, את חוטב עציך ושואב ממך. כולם נכללים באמת היסודית המוחלטת של עם זו יצרתי לי.
אבל יחד עם זה, צריך בירור, מה איתך? האם תוכן כלל ישראל מתגלה בך או לא? באורות, מוזכר כמה פעמים, שמציאות של הרבה ירידים רשעים באומה, מביאה למצב של זעזוע וריקבון. מובן מאליו שלא תיתכן פגיעה בכלל ישראל בתור נשמת האומה, נשמת ישראל, במובן אלוקי שמימי, נצר ישראל. אבל הנשמה האישית והחברתית שלנו צריכה להתגלות במציאות החיים בעולם הזה. לכן, מצב של ריבוי רשות מביא ריקבון בגוף הלאומי, לא במובנו השמימי, אלא במובנו הארצי, חברתי, מדיני, ממלכתי. מופיע כאן בירור החשבון היסודי. אתם ניצבים כולכם לפני השם. כולכם כך וכך ברוך השם. מתוך כך יש עניין שהנשמה האבסולוטית הזאת תתפשט ותתגלה בגוף, במציאות. ולכן, אם יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום עם השם, חס ושלום, הם ייתנו על כך דין וחשבון. כמובן, כל זה אישי פרטי, איש, משפחה, שבט, אולי חלקים גדולים, אבל בתור יחידים. ואם הדבר קורה אצל מאות אלפים ויותר, נמשך מזה ריקבון. בגוף המעשי שנשמת ישראל מתגלה בעולם הזה עם כל תוצאות הנוראות, אבל לא בנשמה, נשמת האומה. נשמת האומה, מסביר עוד עוד הרבה מאוד על נשמת האומה. אשרינו שזכינו לרב ציודה, שהסביר לנו כל הדברים האלה, רוח הקודש שלו, להסביר את הדברים העמוקים האלה בצורה מובנת. אשרינו שזכינו עד כאן.